ביער זה היה מלא פרפרים, מלא עצים, ומלא מערות ומלא חיות. מלא מאורות. ואיך היה לך, ממי? ומלא עצים, ועץ שהוא מדבר. וואי, נכון. והרבה אנשים. והרבה בזבוזים. ופרחים יפים, וכוכבים מצמצים. ופרחים יפים. תהי כפרה. ובית יפה יש לנו. אמא, הרבה עץ. אמא, נכון לכל הרבה אורות. נכון, יפה שלי. אמא, הרבה פרח. כלב. הרבה כלב. נכון, זה היה מהמם. אבא, אני אופה. הרבה יניף. עצים. כפרה אמא. אני לא הרבה יניב, רק אחד יניב. אבא, אני אופה. לא, אחד יניב. ואיך היה לכם? כן. איך אתם הרבה שון? איך אתם מסכמים את החוויה? היה מדהים? ג'ון, היה מדהים או היה ככה? היה מדהים. איזה כיף חיים שלי. אמא, מה נשמתי? שיש חושך אז חוזרים הביתה. נכון? עכשיו... נכון, שמתם פיג'מות וצחצחתם שיניים כבר? אלופים שלי, מה? שתינו מים. נכון? אם אנחנו בלילה עצמם אז תביא לנו מים. ברור.